ומישנקו חוזר לאחור, והכדור אל שוינפלד, שוינפלד יגיע לפני מישנקו, מגיע, ומה פוסק אדלר? שום דבר. תראו כמה היא מחפשת את השער הראשון, עם עוד הגבעה אחת, עכשיו ההזדמנות! אבל כל השאלה שלה... צ'יבוטה עכשיו, בן הגיע אחת, לצד השני, כבר סבא נראה טוב, אבל איילה לא מגיע, מגדים אותו שם. שוויון, יחזקאל, בורח מפדול, בורח מפירס, אבל נעצר אצל מישהו. חלילה, אל ג'ורג'יניו. למוגרבי, הנה הדאבל פאס. הנה מוגרבי, פירס מנסה לעצור אותו ולא מצליח, עדיין מוגרבי, מוגרבי מוכשל! וקסברגר אומר שלא. עודד לא ממש ממהר, ורד מקבל, עודד נכנס, יציאה לא טובה של השוער, אבל למזלו, יש שם את מישצ'נקו שמחכה וסוגר. לא מצליח לעשות את זה. איין בינדר, עושה את הדבר הנכון. ודוחוף גבאי נאלץ להיכנע בעימות. שני משחקים רצופים במחזור הרביעי ובמחזור החמישי, רוצה לעשות זאת שוב ולחבר ניצחון אל הניצחון, אל הניצחון הענק שהיה להם בבלומפילד מול הפועל תל אביב. יכולה לכבוש עוד אחד. עכשיו אלטמן עולה לכדור, ועכשיו שוינפלד מגיע לכדור, אבל לא מצליח לכבוש, וגם מופל שם, הוא נופל שם בעצם. עכשיו עוד כדור רוחב למרכז, אבל המסירה של... ניסיון. שוינפלד, ועכשיו מנגה! שוב ההזדמנות של מנגה, ועדיין אלה הולכת החוצה! כמעט שנה, כמעט שנה עברה. רגע, הנה אזולאי, וברק לוי לוקח. כמעט שנה. בואו נראה אם בלדות יודע לסיים את זה יפה. בלדות איבט! לא מסיים את זה יפה. הוא נכבש, אבל בסך הכל... הם שיחקו בסדר גמור. כדור ארוך לעברו של קהינדה. לא טוב מאוד. נראית אלו. סגירה טובה של מישצ'נקו. בומבה במצב טוב, צריך לשחרר את הבעיטה. ניסיון מאוחר. וואקמה. סמיליאניץ'. ינסה להוביל את המתפרצת, משאיר את זה יפה לפריצה ששולח את חוגי, אבל מישצ'נקו יגיע לפניו. בספסל יש לו רק את מיכה ואת ורמוט. מישצ'נקו במאבק הזה עם מיטרוביץ', והכדור לא יצא. טאגה מצליח להדביק אותו. אתה יודע מה, גם שלומי אזולאי שיכול לנהל את המשחק. כאן גואה עושה להעביר כדור רוחב, אבל שוב נתקל שם. גם רצועה חיצונית, אלכסונית, וגם רצועה חיצונית. בנישתי, ועכשיו שוב כאן גואה ועוד ספרינט אחד מהיר, הפעם הוא מנסה למסור. שגיב יחזקאל בתוך הרחבה, גם אלטמן, גם בומבה, ועכשיו הכדור לשגיב יחזקאל. מישצ'נקו איתו. סרוט לאוד אמיר. בן ואבא. רוג'ר סקולה, הבולטים שבהם כמו שהזכרת חלילה, אבל גם אברהם פס חייבים לציין אותו. כן, אבל ליטת יגיע לכדור הזה לפני ארוש ומעביר אותו, אבל מישצ'נקו ראשון, ועכשיו איציק כהן עם סיבוב טוב. היום שתי הקבוצות כבר בליגת ליאון לוי, שניים שם מולו, מעביר את הכדור בצורה טובה, אבל רני יצחק לא מצליח לעשות את זה. לפחות שלוש פעמים של אחד על אחד, התוצאה הייתה יכולה להיות אחרת לגמרי. יובל אבידור מפספס בגדול אפשרות לנצח, אבל אולי זה עוד יקרה, אולי זה יקרה בצד השני ממש כרגע. הכדור הזה אל בוזגלו, בוזגלו בתוך הרחבה, ובוזגלו אין כאן פנדל. אין פנדל, פעם כל הזמן תומך, כמעט כל התקפה הוא תומך בהתקפה, וגם מגיע להרבה מצבים. על בן חיים לא מצליח להתל במישצ'נקו. בהגנה, לכן הם מבקשים ממשען לעלות פחות בדקות הראשונות, ומחוזז לחזור יותר להגנה. דור מעניין, תודה רבה קפלן. חוגים שלה לספור שער במחצית ראשונה. היא עושה את זה היום. אחרי שלושה ניצחונות בית רצופים, מאיימת לצבור ניצחון רביעי רצוף.
וארבעה ניצחונות בית. הכוונה הייתה לקצת דובב גבאי שהתגנב מאחורי ההגנה. עכשיו גלוון. גלוון יחפש את השאר לו, יחפש את בוזגלו. וכבר נכנס לתפוס עמדה, בוזגלו רק קרן. יסקל קדימה לבומבה. על האוקראין מגיע. שוב אצל אימברום, סוף סוף אשדוד בתוך הרחבה, צריך להעביר כדור למרכז זה בגריץ' אבל שבא שלו בית במקומו של דין דוד, יובל נעים בינתיים ממתין